שלום לכולם. אנחנו נמצאים בשנת 5770, 5770, ערב חג חנוכה. להבין את עניין חג חנוכה צריך להבין, לשאול מספר שאלות בסיסיות שם, שהחג עצמו מעלה. העניין של החג זה דווקא חנוכיה. וזכר, חנוכיה שהיא דוגמת החנוכיה שהייתה במקדש. אבל יש מספר שינויים, מספר חילוקים. דבר ראשון, מספר הנרות של המקדש היה 7 נרות, היו מדליקים. אנחנו מדליקים 8 נרות. מקום ההדלקה במקדש היה בתוך הקודש יש בדרום מצד ימין, ואנחנו מדליקים מחוץ לפתח הבית מצד שמאל. זמן ההדלקה שונה גם כן. זמן ההדלקה היה בבית המקדש לפני שקיעת החמה, בזמן פלג מנחה, ואילו הזמן שלנו אחרי שקיעת החמה. אלא אם כן חנוכה ביום שישי, ואז מדליקים אותו לפני השקיעה, כדי למנוע חילול שבת. אבל הזמן ההדלקה הוא אחרי שקיעת החמה. להבין את העניינים היה צריך להבין מספר מושגים בחסידות. לפני זה צריך להגיד מה העניין של חנות חנוכה. על פי חסידות, הנרות של חנוכה להאיר את החושך. פשוט, יש אור, יש חושך, מדליקים את הנר ומאיר את החושך. מה זה חושך? חושך זה הפך של אור, זה בעצם כיסוי, זה בעצם לא, שאין התגלות, שאין אור, אין, יש חושך. אור זה גילוי, גילוי. הכוונה שלנו אור בתורה, בחסידות, יש גילוי אלוקות. גילוי של אלוקות בעולם הזה. חושך מכסה את הגילוי, ואז לא רואים את הגילוי, לא רואים אלוקות. כל העניין של היוונים שנכנסו למקדש וטימאו את השמנים שלא יהיה אור, הם רצו להוסיף את החושך של הלאום הזה, להגביר אותו. החושך הזה של הלאום הזה, זה בעצם כל המטרה של הקליפות, של הסדרה אחת, של כל הדברים האלה, זה בעצם לכסות את הלוקות שלא יראו שיש אלוקות בעולם. אחת מהמטרות. הלאומת זה, זה עוד מושג שצריך להבין, שבעצם הקדוש ברוך הוא ברא זה לאומת זה, ברא אלוקים. הקדוש ברוך הוא ברא בעצם בחירה שווה לאדם, אז הוא בקום שהוא ברא בטוב הוא ברא ברא, קום שהוא ברא בטומאה הוא ברא בקדושה. הכל, עד רמה מסוימת, הכל שווה בשווה. זאת אומרת, החושך של הלאומת זה נגד האור של הקדושה. היוונים שנכנסו לבית המקדש, ותימאו את השמנים שאי אפשר להדליק את המנורה שלא יצא אור לעולם, זה בעצם בשביל להגביר את החושך של הלאום הזה. המנורה משולה לתורה, התורה מפיצה אור, המנורה מפיצה אור, המנורה מפיצה אור בגשמי, התורה מפיצה אור ברוחמי. זה הסיבה שלהם, זה הסיבה שהם נכנסו בפנים. הנורות הדבר להאיר את החושך. איזה אור אפשר להאיר חושך? חושך זה מסמל את המנגדים, את מה שהנגד הישועה, צריך לסלק אותם. זה הסיבה שמדליקים 8 נרות דווקא, אבל לא 7. 7 מסמל את כל מה שקשור לבריאה לסדר השתלשלות. כל הבריאה, שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם הזה, בעצם הוא ברא 4 עולמות בבת אחת. הוא ברא את עולם האצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אנחנו נמצאים בעולם העשייה. עולם העשייה זה עולם הגשמי. כל מה שאנחנו מסביב, כולל כל הכוכבים, כל הגלקסיות, כל מה שקשור, מדליקים כעולם העשייה ועולם החקרה. מעליו של עולמות רוחניים אחרים ששם נמצאים המלאכים, שם נמצאים כל העניינים, גן עדן, תחתון גן עדן, עד עולם האצילות. המדרגה הכי גבוהה בסדר השתלשלות זה חוכמת האצילות ששם מגיעה התורה. שמשם מגיעה התורה. כל מה שקשור לסדר השתלשלות זה עניין של חוקים, של מותר ואסור, של כן ולא, של לבן ושחור, של צמצומים. ויש ברוך הוא לצמצם, בשביל לצמצם, או בשביל משהו אין סופי לצמצם אותו למשהו מוגבל, אתה צריך לעשות הסיסטם הזה. שבעצם יש צמצומים עד שמגיעים לעולם הזה, שעולם כבר גשמי. העולם היחיד שעולם גשמי זה פה, והוא גשמי. לא רואים מלכות, הכל חושך של העולם הזה. קליפות, כמו שנקרא בשפת החסידות. אז זה סדר השתלשלות. כל מה שקורה שהוא עושה זה טעם ודעת, היגיון, דין ומשפט. חזיר מותר לאכול, אסור לאכול, מים מותר לשתות. זהו, אז זה כן ולא. זה סדר השתלשלות. שהמספר 7 זה מה שהוא מסמל, על פי 7 המידות או 7 ימי הבריאה. המספר 8 מסמל את הרמה
שמעל סדר השתלשלות. בעצם מבחינתנו בכללות זה האור סוף. איפה שאין צמצום. מבחינה עקרונית, נסתכל על זה ככה. כשיהודי מחבר את עצמו מעל סדר השתלשלות, בעצם הוא מחבר את עצמו אין סוף. אין מגבלות, הוא לא מוגבל בכלום. זה מה שהחושמונים עשו בעצם במסירות נפש שלהם. הם הרי נבחינו מעטים רבים, חלשים דיבורים. הרי ממלכת יוון הייתה אותו דבר באמריקה של היום. אמריקה של היום שולטת בצפון אמריקה של אמריקה. יש לה כוח כלכלי, יש לה כוח פוליטי, אבל היא לא בעצם שולטת בכל העולם. היוונים שלטו בכל העולם, בגשמי, היה להם חיילים, היה להם מוצבים, וגם בכלכלית הם שלטו בכל העולם, בכל הדרכים הגולו לשם. היו הרבה יותר חזקים, ומי החשמונאים? מספר של יהודים היו שם, שנלחמו בכל המעצמה הגדולה הזאת, וניצחו אותם. ניצחו אותם, כי הלכו במסירות נפש. כשהם תלכו במסירות נפש, ובאתם להתחבר למקום, שם אין הגבלות. אז אין מעטים רבים בעצם, מנצחים אותם. וזה העניין של שמונה. לכן מדליקים בחנוכה שמונה נרות. כי היה גילוי של אור, היה התגלות אלוקית כזאתי, בניצחון, במלחמה של החשמונאים, שהם ניצחו אותם, שזה היה התחברות עם הסדר, שזה לא בטבע, לא בהיגיון. גם בטבע, גם בטבע הרוחני, גם בהיגיון הרוחני, מעל. והם ניצחו. זה הסיבה שהם מדליקים שמונה נרות, ולא שבע. זה להראות את ה... כי האחד, בחג חנוכה, גם היום, יש את האור הזה. והוא יוצא מהמנורה דווקא. זה הסיבה שהם גם מדליקים בחוץ ומצד שמאל, ולא כמו במנורה ואת המידה שהם מדליקים בפנים ומצד ימין. בחוץ ומצד שמאל, שמאל מסוגלים את האור למד זה, וחוץ זה חושך. שם מדליקים להעיר את הכל, להעיר את האור. צריך להביא עוד נקודה אחת מאוד חשובה. כל דבר גשמי שאנחנו עושים פה, בעצם יש לו משמעות רוחנית. כל דבר רוחני שעושים שם, יקבל פה משמעות גשמית. אנחנו יודעים שהמגיד אבן עזריץ' היה יושב במקום עם מחוץ חסידות, והבעל שם טוב הולך מקום מקום. המגיד אבן עזריץ' היה לו בעיה ברגל, לא אחרי הרקע. אבל התפקיד שלו בתור צדיק, היה לו צדיק, יש כל מיני תפקידים של צדיקים כאלה שיוצאים החוץ, יש נשארים בפנים. הוא היה תדע את התפקיד שלו, אבל זה קיבל משמעות להשתלשל בסדר השתלשל במקרה שכשהיה לו בעיה ברגל, הוא לא יכול ללכת. אבל גם עבודה וחנות שלו הייתה כזאת. זה שאנחנו מדליקים בגש מחנוכיה. אבל שם אנחנו שם נורות דולקים, הנורות עם הצבעים האלה דולקים. זה בעצם אבל משפיע ברוחניות, דבר שאנחנו לא יכולים לראות בעין גשמי. זה בעצם מביא אור שמבטל לחלוטין את כל הלאום הזה, את כל החושך, מגרש אותו לחלוטין. אור שמעל סדר השתלשלות שלו, אור שהוא בלי גבול, אור שהוא לא שקי בכל השייך לעולם, או כביכול לא מקבל משמעות בעולם, אנחנו גם לא יכולים לראות אותו. אבל זה מה שזה עושה. הדרך שזה עשה בעבר, עם החשמונאים שלנו, חג חנוכה שמח, ושנזכה לגאולה האמיתית בשמיים, הרב מלך המשיח.